בסוקולוב חולון, פגיעה ישירה, אוטובוס, אוטובוס שלם עולה באש, אוטובוס שלם עולה באש, מכוניות, אנשים, אני לא מאמין, אני לא מאמין, 10 מטר מאיתנו יש פה אוטובוס, יש פה אוטובוס עולה באש. חבר, כנסו לבפנים, איפה זה? כנסו! גאה ישירה בחולון, אלוהים שישמור אותם! לא! Ay, Uga, Uga, Uga. Hola, Uga, ahora es el chaval.